אוקיי, אני ועידו הולכים לשחק קצת פרופנט, רק אני והוא, יכול להיות שזה טיפה למשמעניה, אבל נראה. ומקווה שתהנו ממה שאני אצולם לכם. אוקיי. אוקיי. אוקיי, אני האנטרס. האנטרס ווין! מה? סתם, ככה זה מתחיל, נכון? כי עוד לא התחלנו. עכשיו זה יתחיל רע. אוקיי, יאללה. עובדה? לא, לא התחבאתי. יש לי 3 שניות. פאק, יש לי 3 שניות. נכון. אופ. אתה יכול לעשות 21 שאלות? אפשר לומר שאני די טעים, אני בא טוב עם גבינה. מה גבינה? ריבה? זאת הלחם. מה? איך הגעת לחם? אני שריון ברזל. הכי טעים עם ריבה, נכון? כן. שבו לחם עם ריבה. זה מעטה. אני יכול לראות איפה הבא. אתה רואה אותי? כן. עכשיו ברגע... אל תיכנס לשער של הפטריות, בן אדם. אל תתקרב אליו! אל תתקרב אליו! אל תתקרב! אתה רואה? ברור, אני רואה אותך כמעט כל הזמן. אבל מה אתה? אני... אתה, אני יכול לומר לך שאני טעים? אתה יכול לשאול אותי אם באיזה צד אני? שלא תיכנס לבניין עם הפחמים. עכשיו אני... אה, כן, אני קורא אותך. מה אתה עובר לפה? לך משם. למה אתה נכנס לתא הסודי של המקום הזה? אני בכלל לא שם. אני לא יכול לצאת עכשיו. אתה צריך לעשות קראוץ' ג'אמפ. לא, לא. לא, אתה לא הולך לעבור חזרה לעולם שאני לא בו. למה אתה עובר חזרה לעולם שאני לא בו? אני בצד של הפטריות. אל תתקרב לשער, אל תתקרב לשער. תתקרב לשער. אל תיגע בפרה הזו, אחותי. היא לא. איפה? מאיפה אתה מסתכל עליי? אל תסתכל למעלה, זה לא חוקי. אני יודע איפה אתה. אל תתקרב אליי, באמת. למה אתה עולה לשם למעלה, באמת, עידו? אל תעלה למעלה. איך אתה רואה אותי? עידו, שלא תעז להיכנס לשם. למה נכנסת? מה אמרתי לך קודם? איך אתה רואה? אופה, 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 איזה נינג'ה, איזה מאסטר. מה? מה קרה? אתה מתחבר באחד המקומות האפלים האלה, אה? אני מנסה לשחק איתי. עכשיו אני לא בעולם הפטריות, עידו. אתה לא? לא, עכשיו חזרתי לעולם שלי. אני לא יכול לזוז. היי, למה אתה מתקרב לפרה שלי, באמת? פאק! היי, חבר שלי, למה שלא נהיה חברים? אנחנו הכי טובים בעולם, נכון? אנחנו חברים טובים, נכון? אנחנו חברים טובים, נכון? אתה לא תלכון בי, נכון? חברים טובים, נכון? טוב. אוקיי, בוא נראה אותך. אוקיי. אני אתפוס אותך, אני אתפוס אותך חזק, אני אתפוס אותך. ככה אתמוש לך את היד. האם אתה לחם? לא.
האם אתה בעולם הפטריות? לא. טוב, אני אעשה 21 שאלות אחר כך. יאללה, יאללה, יאללה. אוקיי. אתה בעולם הפטריות? אני לא אומר לך. תאמר לי, רק אם אתה בעולם הפטריות או ברגיל? אני בעולם פטריות. אוקיי, תאמר. אבל שאתה לא נכנס אליו. למה אתה לא נכנס? נכנס לאן? לבעל מפטריות. איפה אתה? אתה חמון גדול. למה אתה לא נכנס? אתה רואה אותי? כן. כל הזמן. אוקיי. למה אתה לא נכנס כבר? כן, ניכנס. האם אתה איפה שאני מחפש עכשיו? אומר לך. למה אתה לא נכנס? אני מחפש, נו, די. טוב, אני בעולם הפטריות, אני אומר לך. קשה. למה אתה לא נכנס? אתה בעולם הפטריות, אז בוא אני אכנס. נכנסתי? לא. אתה רואה אותי עכשיו? לא. תגיד, זה צריך להיות פה? כן, צריך להיות פה. מה אתה חושב שאני? לחם בפינה חשוכה ב... אני לא הרגתי אותך כרגע. איפה אתה לעזאזל? אני לא רואה אותך. אני ראיתי לחם בפינה חשוכה עכשיו במפה. מה? ואני הריתי בו. אני לא לחם. מה? אתה בעולם הפטריות? כן, אבל אני לא לחם. אתה בפנים או בחוץ? תראי איך אתה מגדיר בחוץ. אני לא מבין, אני ראיתי, יש לי תיעוד, אני צילמתי את זה. אני ראיתי לחם, אני ראיתי שם לחם. בולשיט. זז כאילו, או... הוא לא זז, הוא פשוט עמד כמו שרואים נגיד מישהו שהופך ללחם, או זה כזה עומד, נכון? הופך ללחם או לדג או לכל דבר אחר, נכון? כן. אז זה עומד, נכון? אז ככה, הוא עמד לו בפינה. אני... אתה רואה אותי? ברור, כל הזמן. זה אומר שאתה על הקרקע, אבל אתה לא בשום מקום. אני בכל מקום, באמת. זוכר שהיה לי את הבאג הזה שהייתי עדיין יהלום ויכולתי להסתובב במפה? אני לא הייתי שם לחם, אני לא מבין. טוב שיהיה, ניצחת, אין לי מושג איפה אתה. לא מוצא אותך. איפה אתה? איפה היית? איפה אתה בכלל? צחת אותי. הייתי לחם כל הזמן. נו, היית לחם! כן.
כן, הייתי לחם. היית הלחם מאחורי הדבר הזה? כן. אז זה שיריתי עליו את הדבר הענק הזה והוא לא מת? מה? על איזה גידה חשוכה אתה מדבר? פה בעולם הפטריות. כנראה, לא בטוח. באמת. לא נראה לי. פאק. וואן שוט קיל. איזה פאקינג בולשיט. היי, תודה. אני יודע מה אני. לא. אני שומע רעש רקע מעצבן כזה של אחותך מדברת או משהו כזה. היא לא פה, היא לא בא. אז של אמא שלך מדברת. אתה בעולם הרגיל או בעולם הפטריות? בעולם הפטריות? לא, רגיל. רגיל, אוקיי, רגיל, אוקיי. רגע אחד. אוקיי. אני שומע אצלך את היריות שלי. זה אומר שאתה איפשהו קרוב. באמת? לא! אתה בלוק? באמת? בלוק? לא! למה בלוק? היי, שלום חבר קטן. למה זזתי? לא, לא הייתי מוצא אותך אם היית זז, אם לא היית זז, אתה יודע. אני יודע מה אני עושה אותו הבא שלי, אבל לא בטוח שזה יצליח. פאק, אני, בוא, הלך עליי, הלך עליי. או, יש לי תומך בו הכי טוב בעולם. רגע, אמרת הלכת. מה? לא מבין. שיט, חשבתי שתרד מזה. אני לא מצליח! אני לא מצליח לעשות כלום לפני שאתה יוצא, זה לא פייר. אני עושה את זה מצחיק. אצלי זה נותן לי משהו כמו 15 שניות, אתה יודע. לא, זה נותן לך 30, אני רואה. אני יצאתי, זה לקח לי שנייה, ופתאום אתה יוצא. אתה ראית אותי אפילו משנה מהאיש הרגיל שלי לבלוק. לא, אני לא. כי אתה כן, אז איך, אז ראית אותי זז בשנייה של שיניתי, יופי. בלוק זז, לא אותך, ראיתי את הבלוק אף כזה. אוקיי. זה הסיבוב טוב. אוקיי, עכשיו אני הכי מהר, הכי צ'ה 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 צ'ה, קדימה, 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 קדימה. אוקיי, יש לי את המבוא הכי גרוע בעולם. יאללה, לך על זה. אתה בעולם הרגיל? כן, אבל זה מחבוא גרוע בטירוף. יש לא תעזו להסתכל על הלפידים שלי, בן אדם. לפידים שלי! שלא תראה לי בסדנים, שומע אותי? בסדנים שלי. אני
רגע. למה אתה עומד על הבלוק שלי, פשטה? באמת, מסתכל על הדשא היפה שלי, חיטה. אני צמח, אצמח את זה, אתה קופץ עליה, היא נעלמת, מה? אך בגרוע יש לי, באמת. קיבלתי הודעה. אוקיי, אני על 10 חיים. אתה על 10 חיים. אוקיי, עכשיו אתה על 5 חיים. איך אתה היית על 10 חיים? זה מוריד 5 חיים כל פעם שאתה... מה? לא, אני לא נוגע בהם עכשיו. אל תתקרב לבחורצ'יק שלי, הוא בלונדיני. אתה מזיז את הבלוקים שלי במייל, פשטה, באמת. לא יפה. אתה בעולם הפטריות? לא, אני לא בעולם הפטריות, אני בעולם הרגיל. אל תדע, יש לך 2 דקות, תרגע. תגיד, אתה ראית את זה? כן, אני ראיתי את זה. פאק. אני ראיתי את זה. אה, כן, ברור, אתה ראית את זה. כן, אני יודע. אני יצאתי מהמחבוא שלי ועברתי למחבוא אחר. וזה, אני יכול לומר לך, אני לא קרוב לשער ברזל. אני שווה. אני צריך לעשות אחרי זה אצלי שלי שלי. אני לא רואה אותך? כן. טוב, זה הגיוני שאתה לא רואה אותי. איפה אתה? אוקיי, אני יוצא! טו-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 ט